יש לנו מסר עוצמתי ביותר מבנימין האוטיסט, והנה המסר. אז כך אומר בנימין, כבר אמרנו הרבה פעמים שהמקום של כל יהודי היום זה בארץ ישראל, למרות שיש פה סכנות בגשמיות וברוחניות, אבל הן זמניות. לעומת זאת, בארצות כמו ארצות הברית ואירופה ובעוד הרבה ארצות, תהיה בעתיד, אם כבר ככה זה התחיל, אנטישמיות חזקה. היום זה ברור שאין עניין להישאר בחול, זה ברור לכמעט כל יהודי אמיתי. בעניין המלחמה בעתיד, לא רק בישראל תמשיך מלחמה קשה וקטלנית ביותר, אלא גם באירופה, אנגליה, ארצות הברית, רוסיה, קנדה ואפילו בהודו ובעוד ארצות ובעוד הרבה מקומות בעולם, כי האנטישמיות בוערת. וחוץ מזה, תהיה סכנה של מלחמת עולם שלישית שכבר התחילה עם רוסיה ואוקראינה. לסיכום, המצב היום הוא שכל העולם מסתכלים עכשיו על מדינת ישראל בשנאה, וגם פועלים נגד היהודים שגרים במדינות שלהם. המלחמה שהתחילה לפני כמה חודשים, בעתיד זה ימשיך, ובסופו של דבר תהיה מלחמת עולם. רוב מדינות באירופה, אנגליה ועוד הרבה מדינות, מאוד רוצים להמשיך את מלחמת עולם השנייה, ובעתיד הקרוב, אתם תראו שזה מה שעומד להיות. רוב העולם, כמו שאנחנו מכירים אותו, ייכנס למלחמה, ובעצם מלחמת העולם השלישית כבר החלה, ובסופו של דבר, כמעט כל מדינה בעולם תיכנס לתוך המלחמה הזו, וכל אחת תבחר את הצד שלה. כל העולם יהיה בסכנה ממשית, והרשעים העומדים מאחורי זה הם קבוצה בעיקר של גויים שרוצים בכל כוחם להשתלט על כל העולם, ולהפוך אותו לעבדים תחת השליטה שלהם. הם קבוצה של חולי נפש שרוצים להפוך את כל העולם למצב שהשטן עצמו ישלוט עם כל הדברים עקומים שהם נגד תורת משה רבנו. תקשיבו טוב. הם מתכוננים לגמור את מה שהנאצים התחילו. נכון? הנאצים התחילו לדלל את היהודים, וזה לחסל לגמרי את עם ישראל, וגם את הגברים, הנשים והילדים, חס ושלום את כולם. זה מה שהם רוצים לעשות, שלא יהיה זכר לעם ישראל. הם רוצים להשתלט על כל העולם, ובמיוחד על ארץ ישראל, באוכלוסיית היהודים שבה, ולהפוך את ארץ ישראל להיות מדינה אך ורק שלא ליהודים, שמאמינים בשטן נגד תורת משה. והם יעשו שכל הדברים שאסורים לפי התורה יהיו מותרים, כולל רצח, כולל נישואין נגד התורה, ובכלל הכל יהיה מותר, שלא נדע. והכל יהיה נגד הקדוש ברוך הוא ותורתו. רוב המדינות יסכימו למה שהם יעשו, והם ילכו ביחד. זאת אומרת, הם יסכימו והם יהיו נגד עם ישראל, וישתדלו לחסל בכל המדינות את אוכלוסיית היהודים שבהן. ואת ארץ ישראל הם ירצו להפוך אותה למרכז הרשעים, ושם גם הם רוצים לחסל, שלא נדע, את עם ישראל. אני עוצרת כאן לכמה שניות. זה נשמע כמו אותו פרשה שהיה עם אמן וחשברוש ואסתר המלכה, שבה רצו לעשות את זה בכל המדינות, בכל העולם, להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. אבל תבינו טוב, תמיד תזכרו, גם אז זה היה מהשם יתברך, וגם היום זה מהשם יתברך. אין אף אחד שיכול לעשות כלום לאף אחד בלי השם יתברך. אבל כמובן, בעולם הזה יש לנו את השטן. השם הביא לעולם את השטן הזה ברגע שהיה חטא אדם וחווה. ולכן, הם רק בובות. ברגע שכולם ילכו בדרך השם, השם לא יצטרך את הבובות האלה. הכל מה שקורה זה לעורר אותנו לחזור בתשובה. הם רק בובות. בכל מקרה, נמשיך עם המסר. אומר בנימין, נחזור שוב לעניין האנטישמיות. האנטישמיות גילתה את עצמה בגדול. בארצות הברית, אנטישמיות הגיעה למצבים שקשה להאמין. בינתיים עוד אפשר להילחם נגד זה בארצות הברית. תבינו מה שהוא אומר כאן. אתם לא תמיד קוראים מה שהוא אומר כאן בחדשות. לא תמיד אומרים את האמת בחדשות. רק מי שיודע מבפנים יודע שבאמת יש אנטישמיות קשה בארצות הברית. ממשיך ואומר בנימין, אבל בסופו של דבר, האנטישמיות זה יגדל, וירצו בסופו של דבר לשכנע את היהודים, תקשיבו טוב, להיכנס למחנות פימה, איפה שכביכול הם יהיו בטוחים, שלא יפריעו להם ולא יעשו להם רע, הם כביכול יהיו תחת שמירת המדינה, שימו לב למילה כביכול,
וזה הכל שקר, אומר בנימין. אבל לא רק בארצות הברית יש מחנות פימה. יש גם כמעט בכל אירופה, ועוד בהרבה מדינות בונים מחנות פימה, ואפילו בארץ ישראל יש מחנות פימה. שמעתם מה אומר כאן? אפילו כאן יש מחנות פימה. הדבר היחיד שאני יכול להגיד זה שבלי אמונה וביטחון בקדוש ברוך הוא של כל יהודי ויהודיה, של כל ילד וילדה, יהודים אין להם סיכוי לשרוד. תבינו את זה טוב. בלי השם אין סיכוי. אם יהודים אמיתיים יהיו באמת עם הקדוש ברוך הוא ובאמת עם תורתו, ויהיו נגד כל השקר של הגויים שרוצים לחסל אותנו לגמרי, שזה תוכניתם לחסל לגמרי את עם ישראל, ורוצים להישאר עם עבודה הזרה שלהם שנותנת להם כל כך הרבה סיפוק עקום, אם כולם יהיו עם הקדוש ברוך הוא, ישרדו. אפילו שמעט יהודים יהיו נאמנים לקדוש ברוך הוא עד הסוף, מי שישאר עד הסוף זה מי שיהיה באמת נאמן לקדוש ברוך הוא, אבל אפילו המעט הזה מהיהודים שיהיו נאמנים לקדוש ברוך הוא עד הסוף, איתם הקדוש ברוך הוא יבנה את העולם הבא, והם יהיו חלק מהקדוש ברוך הוא בסופו של דבר. בסופו של דבר. בעתיד לבוא כל היהודים יהיו לגמרי עם הקדוש ברוך הוא, והם שוב יבנו את העיר הענקית שהייתה, את ירושלים, והפעם יקבלו שם את בית המקדש השלישי ישר מן השמיים, מוכן ובנוי, ואנחנו היהודים נבנה רק את הבסיס, ובית המקדש ירד מהשמיים והתיישב על הבסיס הזה, ועם חיוכים ודמעות עם ישראל ייכנס סוף סוף לתוך בית המקדש, ויתפלל ויפקה משמחה וירקוד ויתפלל סוף סוף עם כל הכוחות שלו לקדוש ברוך הוא, להודות לו על כל מה שהוא עשה בשבילם ואיך שסלח לנו לעם ישראל על כל העבירות נגדו. ואז כשנצא מבית המקדש, אנחנו עם ישראל עם כל הכוחות שלנו בסופו של דבר נהיה חלק של הקדוש ברוך הוא. מה שיקרה אחרי זה אני לא יכול להגיד עכשיו, אבל דבר אחד בטוח, שתהיה תחיית המתים, וגם הם יהיו בבית המקדש השלישי, וכל הנשמות שתמיד היו מהקדוש ברוך הוא הם יהיו שם, ואלה שעשו תשובה ממש יהיו חלק של הקדוש ברוך הוא ושל תורתו, וזה כל זה יהיה לנצח נצחים. הגויים היחידים שישארו הם אלה שמאמינים בקדוש ברוך הוא ובתורתו. הם לא צריכים לקיים את כל הדינים, רק מה שהגויים חייבים לעשות. ובעתיד לא נצטרך אחרי זה לעבוד בשביל כסף, כי יהיה לנו איפה לגור ומה לאכול. השם ייתן לנו את הכל. כל מה שבן אדם צריך, הוא בעיקר הוא ייתן ליהודים את היכולת, את הכוח, את העומק, את האהבה לקדוש ברוך הוא ולתורתו. וישבו האבות עם הבנים וילמדו את התורה כל היום, והבנות יתפללו עליהם ועל עצמן שלא ניפול שוב, ושנהיה לנצח נצחים עם הקדוש ברוך הוא ועם תורתו. ותבינו שלא יהיה גויים שיפריעו לנו, לא תהיה גשמיות לקלקל אותנו. נגיע לאותו שבת שאדם וחווה פספסו, והשם שומר על זה בשבילנו, לעם היהודי, וזה יביא אותנו לשבת נצחית. לעתיד לבוא יהיה שבת נצחית, כל הזמן שבת. לא צריך לעבוד, לא צריך כלום. הכל יהיה מוכן בשבילנו. ממשיך ואומר בנימין, עם ישראל, לפנינו הרבה מלחמות, אבל השם איתנו. השם איתנו רק אם אנחנו איתו לגמרי. משיח כבר פה ואין עוד מלבדו. בעתיד הלא רחוק משיח יתגלה בעזרת השם, וברגע שהוא יתגלה יכולים להיות שכל מיני משיחים אחרים גם כן ירצו להתגלות, אבל תמיד תדעו שיש רק משיח אחד, והוא יוכיח את עצמו שהוא באמת משיח בן דוד, והוא רק הוא יביא אותנו לקדוש ברוך הוא ולנצח נצחים. שוב בעניין האנטישמיות, בכל המדינות האנטישמיות שוב הרימה את הדגל של הנאצים, וגרמניה עצמה אישרה לנאצים להכניס לממשלה שלהם שוב מפלגה נאצית, והרבה יהודים שגרים בגרמניה כבר שולחים את הילדים שלהם שילמדו בארצות אחרות. תתבוננו, תבינו שאנחנו רק כמה צעדים לפני מלחמת העולם השלישית. רוב היהודים מבינים את זה כבר, אך מפחדים לזוז, כי ברור להם שגם ישראל במלחמה, ולכן הם מפחדים לבוא לארץ ישראל. עכשיו אני עוצרת לכמה רגעים. יש המון בלבול בעניין המלחמה הזו בישראל. אף אחד לא יודע למה ומי ומה,
אבל בנימין אומר בדיוק מי עשה את המלחמה. כמובן הכל מתחת השם יתברך, אבל הוא אומר מי בדיוק הוא עשה, מי בדיוק עשה את המלחמה, וכך הוא אומר, הרשעים, אלו ששולטים בעולם, עשו את המלחמה בישראל, כדי לכוון את הדעת של כל העולם, אל הדבר הכי חשוב להם היום, וזה לעורר שנאה נגד יהודים בכל מדינה בעולם. שוב, מי שעשה את המלחמה בארץ ישראל, זה הרשעים. הם עשו את המלחמה כדי לכוון את הדעת של העולם, את כל העולם, בשנאה נגד היהודים, שכל העולם ישנה את היהודים. ממשיך ואומר, תבדקו ותראו כמה היהודים באנגליה או בארצות הברית בהלם ובפחד. בגרמניה זה התחיל כבר ממזמן, ואפילו היום שוויץ בתוך העניין הזה של שנאת יהודים בגלוי, והכל במגמה של עלייה באנטישמיות בכל הארצות. הטיסות כבר היום לא הכי קלות, ולא לכל היעדים. כל יהודי צריך להבין שכל מדינה היא סכנה, והסיכוי הכי טוב לשרוד זה באמת בארץ ישראל, למרות שזה קשה. שקשה פה, נכון, אבל זה המקום הכי טוב לשרוד בארץ ישראל. כמובן בשמיים מבינים שמי שבא לארץ ישראל בזמן הזה, בגלל שהוא כל כך מאמין ובוטח בהשם יתברך ותורתו, אז אפילו אם היהודי הזה עוזב את העולם הזה חס ושלום בעתיד, ונפטר חס ושלום, אבל הוא עוזב את העולם באמונה וביטחון בקדוש ברוך הוא ובתורתו, זה שהוא יהיה קבור באדמת ישראל, זה לבד יכול להביא אותו לנצח נצחים. אתם תראו שבעתיד הלא רחוק, כאשר הדברים יהיו מאוד קשים באירופה, מאוד קשים בגלל האנטישמיות, הרבה יהודים יתחילו לרוץ לארץ ישראל, ירוצו לפה. תבינו שלפני מלחמת העולם השנייה היינו באותו מצב פחות או יותר כמו שאנחנו היום. היו רבנים שאמרו להישאר באירופה, היו רבנים שאמרו לברוח, והיו רבנים ששתקו כי לא ידעו מה לעשות. בכל אופן, אם אתם באים לארץ ישראל, אז נשמח מאוד לראות אתכם פה, אומר בנימין. יש פה גם הרבה עבודה לעשות, ואולי אם תגיעו בזמן, תוכלו לסדר גם מקום בשביל המשפחות שלכם, אם הם יחליטו להגיע, ותהיה לנו פה הרבה עבודה להציל נשמות יהודיות רבות. שוב לסיום, בעתיד הלא רחוק, בעזרת השם משיח יתגלה, ובעזרת השם הוא יביא אותנו לקדוש ברוך הוא ולנצח נצחים. עד כאן המסר של בנימין. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.